אז מה המצב חברים? היום אני ובן דוד שלי מיכאל הולכים, כמו שהבטחנו, לשחק Only Up, כן? Only Up. אם רובכם שיחקתם Only Up ועברתם את המפה, תרשמו לי בתגובות מה השיא שלכם היה, אם אתם זוכרים עדיין. לשמור אחי. כמה חוזק אני צריך לשמור לכם חברים. אני עושה הכל בשבילכם, שתהנו מסרטונים איכותיים וטובים. אז בבקשה ממכם, שימו סאב ולייק. הגעתי פה לסיזון 2. הנה סיזון 2. יש פה קיצור דרך הבנתי. נראה לי... כן, בוא ננסה אותה. יאללה, ננסה אותה. אוקיי. חברים, אימא'לה, איזה מזל יש לי, אימא'לה. אוקיי חברים, חזרתי לכאן. אני לא נראה לי אני אעשה את זה חברים. אני לא אעשה את זה כי אני רוצה אוקיי חברים, אין לי הרבה פינג, אז יש לי די הרבה לאגים. כאילו, יש לי הרבה פינג, מצטער. טעות. אתה לא צריך להיות פינג. אוקיי חברים, אנחנו מדלגים פה בשיחים ועוד שנייה נפלתי. אימא'לה. זה המזל. אוקיי, עוד מעט אנחנו מגיעים לסיזון 3. אנחנו הגענו עכשיו לסיזון 3. בואו נראה את כמה זה קשה. כאילו... אוקיי, הצלחתי לעשות. מעולה. אני עכשיו הגעתי פה לסיזון 4, לשלב של המכוניות. בואו נדלג למכונית הזאתי. אוקיי חברים, חזרתי לפה לסיזון 4 ובואו נתחיל. מתחילים! קצת לפה אימא'לה. יש, עברתי. אוקיי, אני לא רוצה כבר בשבילי. רגע, לפי דעתי זה פה, כאן. אוקיי, סבבה. אוקיי, בבקשה. תסתדר. יופי, כל הכבוד. אני ידעתי, שמחתי עליך. אוקיי, חבל זאת, כאילו ל-Only Up. זה מראה כאילו, ראיתי בסיזון 6 שזה עם מכוניות. זה הולך להיות מגניב. אז בקיצר, אנחנו בינתיים מתגלים פה במכשולים. כן, מכשולים. האמת חברים, אני עברתי כבר את המפה הזאת 3 פעמים. אני פשוט רוצה להראות אותה בסרטון, שאני עובר אותה באמת בסרטון. ואני רוצה לעבור אותה בשבילכם חבר'ה. כי כל קפיצה יכולה להוריד אתכם מהמפה. קרה לי את זה פעם. אימא'לה, לא. ועברתי. מיכאל גם פה איתי, כן. חברים, הוא חזר, הוא לקח לו קצת זמן, אבל בגלל שהוא טוב, הוא גם טוב ב-Only Up, הוא עבר איתי גם את המפה. השיא שלי, אני לא טועה, זה 27.16 נראה לי. אוקיי. אנחנו מתקרבים לסיזון 7, שזה מעולה.
אוקיי, צריך לקפוץ פה באלה, בוא נקפוץ לפה, נקפוץ לכאן, נקפוץ לכאן, אחר כך לפה ולפה, אוקיי. בואו נעשה קצת, נעשה מהירות. אוקיי, אם לא ידעתם את זה, אתם יכולים לדעת את זה עכשיו. פה השלב השנוא עליי, פה הגדרות, אני קורא לזה הגדרות המחליקות. אני שונא את השלב הזה מכל שלב אי פעם בעמוד הזה. זה השלב, אז זה המוד, כאילו זה השלב הכי מלחיץ אותי. ואם אני עובר אותו, כן, עברתי אותו. אנחנו עכשיו בסיזון 7. אם הגעתם עד לחלק הזה של הסרטון, שימו סאב ולייק, אני באמת אעריך את זה ממש. תודה רבה לכל מי ששם. אוקיי. פה אתם יכולים לקפוץ לכאן. אחר כך זה מקצר לכם די הרבה. כן, הנה, זה מקצר לכם הכל כמעט. מקצר לכם הרבה. אוקיי, אני עכשיו עוד שנייה בסיזון 8, כן. אוקיי. וואו, לא ציפיתי על זה להיות טוב, אבל כן, אבל נפלתי די הרבה פעמים, כן. תראו, פה אני עושה קצת ספידרן, כי אני שונא את השלב הזה. אוקיי. נפלתי בו די הרבה פעמים. אוקיי, הגעתי פה להרגש. יאללה, בואו נעשה אותו. קפוץ. ועברנו. וואו. אוי שיט, נשאר עם המהירות. זה לא טוב, כי זה עושה לי מהירות. פה לפי דעתי אני סבבה, לא משהו וואו, אבל אני סבבה.